אהלן, מה שלומכן? מה העניינים? ברוכות השבועות וברוכות הבאות לכל החדשות. שמי אלינור ויש לי ערוץ שנקרא אלינור ביוטי ביוטיוב, ובמידה ולא התבדעתם אליו עד כה, אז פשוט הוא מדבר על אנטי-אייג'ינג, כי אני בת 47, זה נושא שמעניין אותי. הוא מדבר על איפור, כי אני מייקאפ ארטיסט בוגרת ירין שחף, וזה נושא שמעניין אותי. הוא מדבר על קניות זולות במיוחד באינטרנט, איך מקבלים כסף חזרה מהקניות שלכם, כי גם זה נושא שמאוד מאוד מעניין אותי. אז זה הערוץ שלי ואתם מוזמנות להיכנס אליו. כמו כן, יש לי גם כן קבוצה בפייסבוק שנקראת אלינור ביוטי, ושם אני עונה על כל השאלות שלכם, כל מיני דברים שמעניינים אתכם. אתם גם יכולות לרשום לי פה כמובן קומנטס, דברים שהייתם רוצות לדעת, שאלות לגבי כל מיני מוצרי טיפוח, איך לעשות את שגרת טיפוח האנטי-איידינג שלכם, מה נכון, מה לא נכון, כל דבר שעולה לכם ומעניין אתכם, אתם יכולות לפנות אליי ואני מאוד זמינה ועונה את התשובות שלי. היום, מה אנחנו עושות היום? היום אנחנו עושות אנבוקסינג של לוק פנטסטיק. אני כבר עשיתי לא מעט אנבוקסינג של קופסאות היופי של לוק פנטסטיק, ואתם יכולות להסתכל בערוץ שלי למי שעוד לא ראתה את הקופסאות של החודשים הקודמים. לוק פנטסטיק זה אתר שמוכר מוצרי קוסמטיקה וטיפוח ואיפור וכל מיני אביזרים שקשורים לעולם היופי במחירים מאוד מאוד נוחים, ויש שם לא מעט הנחות ספשייל שעושות את הדילים ממש ממש כדאיים. בנוסף, יש להם מה שנקרא ביוטי בוקס, קופסת יופי. קופסת יופי זה מושג שהוא מאוד מאוד נפוץ בארצות הברית וגם באירופה, בתחום של טיפוח, של איפור. יש למייסיס, יש לאיפסי, יש לבירץ' בוקס, יש לבוקסי צ'ארם, יש לאסוס, יש כמובן ללוק פנטסטיק. בקיצור, מלא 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 קופסאות יופי שבנות עושות להם מנוי. ומה הכיף בעצם בקופסת יופי? אחד, את מקבלת מוצרים הרבה יותר זולים ממה שהיית, כאילו מהתשלום שהיא צריכה לשלם להם. זאת אומרת, שווי הקופסה הוא הרבה יותר גבוה מהערך שבעצם של התשלום שאת משלמת עבורה. שתיים, נורא נורא כיף לקבל כל חודש קופסה יפיפייה כזאת. זאת הקופסה של חודש ספטמבר, שאנחנו תכף נפתח אותה, ורשום עליה birthday בגלל שבספטמבר יש יום הולדת לאתר לוק פנטסטיק, ולכן רשום birthday. אבל כעיקרון, כל חודש הקופסאות הן סופר סופר יפות ומקסימות, ואפשר להשתמש בהן אחר כך, או לאחסן חפצים שלכם, או פשוט לשלוח מתנה עם הקופסה הזאת. ומה עוד, מעבר לזה שזה כיפי וזה חסכוני, אוקיי, הדבר השלישי זה העובדה שאת נחשפת להרבה מאוד מוצרים עם הזמן, כן, הרבה מאוד, כל חודש זה בערך 4-5 אלפים, 6 מוצרים, אבל עם הזמן את נחשפת להרבה מאוד מוצרים שהם בטופ של הטופ. לוק פנטסטיק ממש הולך לטופ של הטופ של מוצרי הקוסמטיקה והטיפוח, דברים שאני לומדת להכיר, נהנית מהם בטירוף ומתמכרת אליהם. אני חשבתי שאני יודעת הכל, אבל מסתבר שכמה שאת לא לומדת על העולם הזה ועל החברות ששולטות ועל ה-ingredients, המרכיבים שיש במוצרים של קוסמטיקה, את עדיין יכולה להתבלבל ולטעות ולרכוש דברים במחיר גבוה למדי, וזה בדרך כלל קורה בסופר פארם, את יודעת שבאות כל הדיילות יופי ואיכשהו משכנעות אותך שהמוצר הזה והזה הוא מדהים ואת צריכה להוציא עליו 700 שקל. ואחר כך את לא מבינה למה זה לא עשה כלום, וזה לא ממש תרם כלום לאור שלך, ואת מתאכזבת מאוד. מה שקורה עם הקופסאות האלה, הם באמת בעלות מאוד מאוד נמוכה, נותנים לך לטעום כל מיני מוצרים, ואת לומדת בעצם מה באמת משפיע על האור שלך, כי המוצרים, אפילו אם הם מוקטנים, עדיין יש בהם מספיק חומר בשביל ללמד אותך במהלך חודש איך האור שלך מגיב אליהם, ואז את יכולה להוסיף אותם לשגרת הטיפוח שלך ולשפר את מראה האור שלך. זה היה היתרונות של למה אני בעצם מנויה לקופסה הזאת. וכשאני פותחת כל חודש, אני מראה לכם את המוצרים, אני מראה לכם בערך מה אתם יכולות לקבל. מי שזה מדליק אותה יכולה להירשם דרך הלינק שיש לי בדיסקריפשן בוקס. איך מגיעים לדיסקריפשן בוקס? בכל וידאו יש כמה מילים שאני כותבת בעצם על מה הוידאו הפעם מדבר, ואחר כך יש את המילה המשך. אתם לוחצות על ההמשך, אתם מקבלות את כל השאר. זאת אומרת, יש שם דברים שאני מוסיפה לכם, מידע, מחירים, לינקים, דברים שכדאי שתהיו חשופים להם. אם אתם מתעניינות כמובן, אז תלחצו על ההמשך ותקבלו את הדיסקריפשן בוקס, ותוכלו משם לדעת איך אתם מתחברות. אני גם עשיתי וידאו ספציפית, אחרי שאתם לוחצות על הלינק, איך מבצעים את הרכישה. למה? כי
התבקשתי על ידי סאבסקרייברים שביקשו ממני ממש לדעת איך הם מבצעים את הרכישה. עשיתי לכם סקרינשוט, עשיתי וידאו, ואני חושבת שאין קל יותר מזה בשביל לעשות את הרכישה. מה יש בכל קופסה? כל קופסה באה למעשה עם ברושור שמסביר לכם כמה מילים על המוצרים ומה יהיה בחודש הבא, וכמו כן קצת מידע על מוצרים שכדאי לשים לב עליהם, ובערך מאמצע הברושור והלאה הוא נותן לכם הצצות לכל מיני מוצרים שממליצים לכם לשים עין על המוצרים האלה, להתוודא עליהם, לקרוא עליהם. בדרך כלל זה מוצרים של טיפוח מאוד מאוד איכותיים שעשויים בדרך כלל גם כן ממרכיבים טבעיים וכל מיני דברים כאלה. אז זה הברושור. בשלב הבא מה שאנחנו רואות זה מגזין אל, למי שאוהבת לאלאל במגזינים. הפעם הזאת המגזין הוא מאוד מאוד עבה, הוא בדרך כלל דק יותר. אליי זה מדבר פחות המגזינים האלה, אבל אוקיי. ואז מגיעה הקופסה עצמה, שתמיד עטופה באיזשהו נייר קרפ כזה מאוד יפה, אני אפתח אותה. והנה המוצרים של חודש ספטמבר, לכבוד היום הולדת הם שמו פה כזה נורא מנצנץ, בדרך כלל זה בצבע אחיד, אבל הפעם זה נורא מנצנץ, והם שמו פה איזשהו קארד, שתכף אני אראה מהו. Christmas has came early. הם נותנים פה איזשהו קוד, הם נותנים פה איזשהו קוד ל-20% הנחה ל-Advent Calendar. מי שלא יודעת מה זה Advent Calendar, ואני משערת שרוב הישראליות לא יודעות, אלא אם כן אתם צופות הדוקות ביוטיוב ובקופסאות יופי. מה שקורה שכל שנה לפני הקריסמס יש כל החברות הגדולות, אם זה אסטי לאודר ואם זה לנקום ואם זה לוריאל ואם זה קליניק ואם זה אסוס ואם זה פיל יוניק ואם זה לוק פנטסטיק וכולי, אתרים, חברות שקשורים לעולם היופי, מוציא מה שנקרא אדוונט קלנדר. זה למעשה קופסה ענקית שיש בה הרבה מאוד תתי קופסות, כמו מגירות כאלה שפותחים אותם, שבכמות של 24. למה? כי הקריסמס הוא 24 יום, וביום ה-24 יש למעשה את הקריסמס איב, ואז הם עומדים סביב עץ השוח ומקבלים אקסטרה מתנות האחד מהשני וחוגגים את כניסתה או את סיומה של שנה אחת וכניסתה של שנה אחרת. ולמעשה האדוונט קלנדר הזה יש בו 24 מגירות עם 24 מוצרים סופר סופר מפנקים. העלויות, אני יודעת שהעלות של לוק פנטסטיק זה איזשהו $100, יש של אסוס זה $75, משהו כזה, אבל יש גם אדוונט קלנדרס שאני ראיתי שמגיעים עד 100 פאונד, 150 פאונד וכולי. תמיד תמיד המוצרים שיהיו בפנים הם יהיו בשווי, כלומר השווי של כל המוצרים יהיה פי 3 או פי 4, כך שאת משלמת מחיר מסוים ומקבלת פי 4 מוצרים, אבל עדיין למי שיכולה לתת $100 או $75 או $150, וזה בכיף שלה, אז שתעשה את זה. אבל בואו נחזור לקופסה שלנו של חודש ספטמבר של לוק פנטסטיק. אז קודם כל יש פה איזשהו בד שאין לי מושג מה הרעיון, אני יודעת מה הקטע שלו. אוקיי, זה בד של ניקוי, זה כנראה cleaning cloth. אני משתמשת פשוט, מי שמכיר אותי ויודע מה שגרת יופי שלי, יודע שניקוי זה דבר שמאוד מאוד חשוב לי, ואני חושבת שיש לו חלק משמעותי, הטיפול היומיומי יש לו חלק משמעותי מאוד בעצם בזוהר של הפנים. אני תמיד משתמשת במטלית, תצחקו עליי, אבל אני לא הולכת על מטליות יהודיות ומיוחדות, כלומר אחרי שאני מתחילה להשתמש בהם רק שלי והם נמצאים במקום נפרד, אבל אני פשוט הולכת ומשתמשת במטליות האלה לניקוי של סאנו, שיש להם צבעים נורא מגניבים, תכלת, צהוב זוהר, ורוד זוהר, כזה, עתידי מגבות כאלה, ולמעשה כשלוקחים וטובלים אותם, מרטיבים אותם וסוחטים אותם ומנקים את הפנים איתם, הם ממש עושות סוג של קצת פילינג. הקלוף הזה, חתיכת הבד הזאת, היא בעצם גם מיועדת לאותו עניין, והיא מצוותת לפרודקט הזה שאני הוצאתי כרגע מהקופסה. ואנחנו מדברים פה על מוצר של איב לום, זה קלינינג בלם. יש לי קלינינג בלם של אמה הרדי שאני מאוד אוהבת, והוא מלא שמנים אתרים והוא מדהים. מה זה קלינינג בלם? למי שלא מכירה,
בשביל להסיר את כל הלכלוך, בשביל לנקות כמו שצריך את הפנים, במיוחד למי ששם מייקאפים או קרמים או whatever, מומלץ להשתמש בקלינינג בלם. זה פשוט כמו חמאה כזאת שמלאה שמנים, אבל זה לא שמנים שסותמים את הנקוביות, אלא מנקים את הפנים כמו שצריך. ואחרי שככה עושים עיסוי וזה ממיס את כל השומנים ואת כל הלכלוכים, מרטיבים את המטלית, סוחטים ומנקים את הפנים, את הקלינינג בלם, שוב מרטיבים, משפשפים, סוחטים ומנקים היטב. לאחר מכן אפשר לעבור עם עוד מי פנים, או עם מי שממש מרגישה צורך יכולה לעבור עם סבון ניקוי יותר חזק. אבל לעתים אני משתמשת רק בבלם וזה מספיק לי, אני לא מרגישה שאחר כך נוצרים לי פיצונים או שנסתמות לי הנקבוביות, ויש לי נטייה לזה. לגבי איבלום, כמו שאמרנו, קלינסר הוא מצוין. בואו נראה מה הריח שלו. יש לו ריח, אין לו ריח, יש לו ריח שאין לו ריח, זה מוזר לה. אמה הארדי שאני משתמשת, יש ריח מדהים של נרולי ופריחת התפוזים, לזה אין כל כך ריח, אבל זה אותו מוצר, וקיבלנו פה למעשה כמות של 20 מיליליטר, זה מוצר מוקטן כמובן. המוצר הבא שאני מוציאה משקית היום הולדת, זה המוצר הזה, רק רגע. זה אומורוויצה, זה חברה הונגרית שתפסה נפח שוק מאוד מאוד יפה בעולם כולו. חברה מאוד נחשבת שמוציאה מוצרי טיפוח מאוד איכותיים. מה נתנו לנו פה של אומורוויצה? זה mud mask, זאת אומרת, זאת מסכת בוץ. בואו נקרא קצת עליה בברושור. אז מדובר במסכה Detoxing, Cleansing and Reviving Your Skin with this mask that works to purify and energize and define the contour of your face. זאת אומרת, המסכה הזאת היא גם מנקה, עושה דיטוקס, זאת אומרת, מוציאה את כל הרעלים, מטהרת, נותנת אנרגיה לאור הפנים, וגם defining the contour of your face, למעשה היא ממצקת את תווי המתאר של הפנים. Using a range of anti-aging benefits, this clay mask expertly hydrates and protects your skin as it works deeply to lift and brighten your complexion. זה נשמע מדהים, כתוב פה שיש פה הרבה מאוד מרכיבים שהם anti-aging, וזה עובד לתת המון המון לחות לפנים ולעצב את קווי המתאר ולמצק. שמים את זה על הפנים במשך 15 דקות, ואז מנקים את זה עם דאמפ קלוף, זאת אומרת, שוב פעם אנחנו חוזרים לחתיכת בד הזאת שמרטיבים אותה, ומנקים יחד איתה את הפנים, גם במקרה של המסכה הזאת. בואו נראה את המסכה מפה, היא הקטנטונת בחמודה הזאת. יש לה ריח של משהו מינטי כזה, קשה לי להגיד, אבל ריח נעים. וכמה אמרנו שיש פה? יש פה 5 מיליליטר. המוצר הבא שאני מוציאה מפה זה המוצר הזה. Mane and Tail. זה שם החברה, לא כל כך מוכרת. בואו נראה מה רשום פה. The fast absorbing and non-greasy cream targets cracked dry skin not only on your hand but on your feet and body. זאת אומרת, הם מייעדים את הקרם הזה לא רק לידיים ולציפורניים, אלא גם לגוף. וגם לכפות הרגליים. אמורים שיש פה חומרים מאוד מזינים שנכנסים מהר מאוד לאור ונספגים. זה לא גריזי, זה לא שומני, זה לא משאיר את האור שומני. אמורים שזה מחזק את הציפורניים ומשאיר אותם חזקות ובריאות. בואו נראה מה הריח שזה. ריח מאוד נעים של קרם. הוא נוזלי למדי. מאוד נעים, אין לי מה לומר, זה לא מכה את האף בצורה לא נעימה, זה משאיר ריח נעים, זה באמת נספג מאוד מהר. כיף של מוצר לחורף. המוצר הבא שאני, דרך אגב, הכמות שיש פה זה 57 גרם. המוצר הבא שאני לוקחת זה המוצר הזה. אוקיי, Revive Morning Bath Shower Oil, Aromatherapy Associates. אוקיי, Aromatherapy Associates זה חברה שגם נכנסה מאוד חזק. בכלל יש מין טרנד עכשיו לכיוון חומרים יותר אורגניים, יותר טבעיים, יותר בריאים, שמנים אתרים ותמציות פרחים, ופחות קצת עוזבים את הקוסמטיקה עם כל השמות המוזרים, כי הקהל למעשה נעשה יותר מודע לכך ש
זה שמוכרים לו קרם ואומרים שזה יעשה אותך צעיר יותר, זה לא אומר שהמרכיבים שם באמת יעשו אותך צעיר יותר. לפעמים המרכיבים האלה, כשאני גם קוראת כל מיני מרכיבים, יש מחקרים שבוא נגיד, אוקיי, בעכברי מעבדה, שזה דבר מוקטן, אבל עדיין זה משפיע על הגוף שלנו, גם אם באחוזים נמוכים יותר מאותם מחקרים על עכברי מעבדה, אז יש חומרים שהם פשוט לא משפיעים עלינו טוב. הם יכולים לגרום סרטן לאורך זמן, הם יכולים לגרום שיבושים הורמונליים לאורך זמן, וכל מיני דברים כאלה. ולכן יש נטייה יותר ללכת לקוסמטיקה אורגנית, וארומתרפי אסושייטס הם באמת חברה שמתמחה סוג הזה של הטיפוח, של מוצרי הטיפוח. אני אקרא לכם קצת על השמן הזה. Revive morning bath and shower oil. Make your bath or shower time even better with this luxurious bath and shower oil by Aromatherapy Associate. אומרים, תעשו את הבתי שלכם או המקלחת שלכם הרבה יותר יוקרתיים, luxurious, עם השמן הזה. This month you will have either received the lavender and peppermint or revive morning bath and shower oil. Both allow you to indulge זה ממש איזה מילה להתענג, in a moment of peace and experience the invigorating, שזה מעורר, מילה מעורר, powers of aromatherapy in comfort of your own home. זאת אומרת, ממש אומרים לכם פה, זה פינוק טהור בבקבוק, זה ה-bath and shower oil שעשוי משמנים טבעיים. דרך אגב, זה לא חייב להיות רק באמבטיה, אני לא נוטה לעשות אמבטיות, ועדיין אני לגמרי אענה לשים את זה בתוך הסבון שלי, קצת להוסיף את השמן הזה בשביל שייתן לי לחות ויוסיף איכויות בריאותיות למקלחת שלי. How to use? Add a cupful of oil to warm bath or massage onto your torso, cup your hands, bring them to your face and inhale deep 3 times. זאת אומרת, כמו שאמרנו, או שאתם מוסיפים את זה לאמבטיה שלכם כמה טיפות, או שאתם מוסיפים את זה לסבון שלכם. אתם יכולים גם לשמש בזה כשמן עיסוי, לקחת, לשים לכם קצת בעורף, ואתם גם יכולים לקחת כמה טיפות, ככה ביד, טיפה או שניים, לשפשף את היד ולהריח את זה. Oh my god, איזה ריח. לא, אני מתה. אני פשוט חולה על מוצרים מהטבע, אני חולה על מוצרים, על שמנים אתריים, על מוצרים שאתה מריח את העצים. פה אני מריחה, אני מריחה כמו אורן או אקליפטוס, אני לא יודעת, אבל זה לא שמן נקי של אקליפטוס, כי אני קצת מכירה שמנים טהורים, זה לא ריח, זה ריח כאילו את יושבת באמצע היער ופשוט מריחה את היער אחרי הגשם הראשון. משהו מגניב לחלוטין, אין ספק שכאילו מגיע לנו את הרגעים האלה, את הפינוק הקטן הזה, פעם בכמה זמן, פשוט לקחת לעצמך את הפסק זמן, לקחת למרוח את זה על עצמך ולהרגיש כאילו את ב... מלון ספא יערות הכרמל. טוב, דרך אגב, הכמות שיש פה זה 9 מיליליטר, ושוב, אני אנסה לשים לכם... זה עושה לי לצחוק ולחייך, אני לא יודעת למה, אבל זה פשוט עושה לי את זה. המוצר הבא שאני לוקחת זה הדבר... סוכריות! תסתכלו, הם שמו פה את הסוכריות האלה. האמת היא שאני כבר יצא לי לשמוע שהסוכריות נורא טעימות, הסוכריות של החודש הזה. נראה לי שזה כמו הסוכריות של פז, אתם זוכרות, המבוגרות בינינו, שהיה את פופאי או פז כזה, היה את הבובות האלה וזה היה מוצאים לכם סוכריה, אז נראה לי שזה אותו דבר. אני אקח אחת בשביל לטעום. כן, זה ממש... מגניב. אני מרגישה שלי יש יום הולדת. אוקיי, המוצר הבא שאני מוציאה מפה זה את היפרון הזה. זה היפרון של לורד אנד ברי. יש לי איזה מוצר אחר שלהם שאני מאוד מאוד אוהבת. מין היפרון ג'ל שקוף שעוזר לי לעשות תיקונים. פשוט כל פעם אם משהו לא נמרח נכון, אתם לוקחת, אני אראה לכם. זה לא קשור לקופסה, אבל אני אראה לכם. זה המוצר שיש לי של לורד אנד ברי. הוא שקוף לחלוטין, אתם רואות. ויש פה בקצה שלו, אם אתם מצליחות לראות, החוט שלו בעצם מאפשר לי לנקות כל מיני טעויות של מסקרה או של אייליינר שהגיע למקום הלא נכון. אני פשוט מורחת את זה וזה מוריד את זה מבלי שזה ייראה כלפי חוץ, כלומר מבלי ליצור איזשהו פס מוזר. אני מאוד אוהבת את המוצר הזה.
סליחה, עם הסוכריה, אבל זה טעים. המוצר הזה של לורד אנד ברי הוא בגוון הוא היילייטר, היילייטר בעיפרון. אני יכולה להשתמש בו פה באזור הזה. לעשות היילייטינג, שמתם לב לנקודת אור הקטנה הזאת? ואני יכולה להשתמש פה בו בגבות, לעשות היילייטינג. ואני כמובן יכולה גם להשתמש בו פה, על ידי זה שאני מורחת את זה. עכשיו עוד פעם יש לי קצת כבר היילייטר על הצ'יק בונס שלי, אבל זה בהחלט אתם רואות שזה מוסיף עוד היילייטר. אז זה מוצר שהוא היילייטר כיפי כזה, נכון? אני לא טועה. סטרובינג פנסל. יכולת להשתמש בו גם מי שאוהבת לעשות את הקיופיד בוי שלה. אני אקרות את האזור הזה שלפעמים מוסיפים לו קצת... אתם מכירות את הפטנט הזה? שמוסיפים קצת היילייטר וזה כאילו מדגיש את השפה. ומגדיל אותה, אני פחות משתמשת בשיטה הזאת, אבל יש לא מעט בנות שמגדילות ככה, נותנות איזשהו דגש בשפתיים. אז זה העיפרון הזה, מאוד חמוד, like it. המוצר האחרון, זה המוצר הזה, זה פיליפ קינגסלי אלסטיסייזר. המוצר הזה ספציפית, אני אקרא לכם עליו, אני חושבת שהוא פשוט משהו כמו קונדישנר לשיער, אבל תנו לי לקרוא. The Elasticizing Factor of this shampoo treatment smooth each strand to incredible silkiness, improve the suppleness of your hair, stretch ability, strength and shine whilst leaving it soft. תקשיבו המילים פה, אנגלית ברמה מאוד גבוהה, אוקיי. קודם כל אומרים, הפקטור שעושה אלסטיסיות, שנותן גמישות, שנמצא בחומר הזה, בשמפו הזה, בטריטמנט הזה, נותן רכות לכל שערה ושערה, הופך אותה לכמו משי, סילקינס, ומשפר את העובי של השיער. סטרצ'אביליטי, היכולת שלו להתגמש, מחזק אותו ומוסיף לו ברק, פחות פריזי, פחות נוקשה, פחות נחתך, ומשאיר אותו יפהפה, קל לסידור ולסטרוס, כאילו עוד איזה מילה על... לכך שהשיער שלך יראה יפה, אחרי שתשתמשי בזה בקיצור. זה מה שהם כותבים עליו. הם אומרים שאת צריכה למרוח אותו לפני השמפו ולהשאיר אותו 2-3 דקות. זה מעניין, כאילו לא משנה מה השמפו שלך ומה הקונדישנר הרגיש שלך וכולי, את זה את מורחת לפני. פשוט השיער יבש כבר, זקוק לחפיפה, את מורחת, משאירה איזה 2-3 דקות, שוטפת את זה, עושה חפיפה כרגיל. זה אמור לשפר את מראה השיער באופן משמעותי. אני לא יודעת, עוד לא ניסיתי, אבל אין ספק שאני אשמח לנסות. בנות, זה סוף הקופסה לחודש ספטמבר. אני מקווה שיהיה לכם כיף לעבור איתי על המוצרים, להתוודע עליהם. אם בא לכם שגם לקבל קופסאות כאלה כל חודש, אז אתם יודעות מה אתם צריכות לעשות. יש לינק למטה, איך להירשם לקופסה, יש ממש וידאו שלם בערוץ שלי. ובכיף שלכם תהנו, אל תשכחו להשתמש בקשדו, אני מדברת המון על קשדו, ומי שלא יודעת מה זה קשדו ומה זה נותן, זה נותן לכם החזר כספי על כל קנייה ברשת. אז אני כבר הרווחתי 600 שקל מקשדו, רק על ידי זה שאני משתמשת בהם, אני לא משלמת להם כלום, הם מקבלים עמלה. מאותם אתרים שהייתי קונה בהם בכל מקרה, וזה כולל גם אתרים ישראליים כמו גרופון, זאפ נדמה לי, אלעל אם אתם קונים כרטיסים לחול, בוקינג אם אתם מזמינים מלונות וכולי וכולי וכולי, אמזון וכולי וכולי. בקיצור, אז מה שאתם לא קונים, אם זה קוסמטיקה ואם זה טיפוח ואם זה מוצרים לבית או לילד או לתינוקות או whatever, כל דבר שאתם קונים באינטרנט, עדיף לכם לעבור קודם דרך קשדו. תסתכלו בפייסבוק, בקבוצה שלי, אלינור ביוטי, אני רשמתי שם מאמר שלם, הכל הכל על קשדו. אז אם זה ככה תפס לכם את האוזן ובא לכם להרוויח קצת כסף על הדרך מהקניות שלכם, אתם לא צריכים לשנות כלום, אתם לא מוכרחים לקנות שום דבר, פשוט אותו דבר כמו שעשיתם עד עכשיו, רק להתחיל להרוויח כמה אחוזים חזרה כל חודש. אז תרשמו לקשדו, וגם לזה יש לי לינק למטה, וכמו שהסברתי לכם גם יש הסברים נוספים, אתם יכולים גם לקרוא על זה בגוגל, אתם לא צריכים אותי. וואו, כמה דיברתי בנות, אני מקווה שאתם נהנות מהסרטונים שלי, ואם יש דברים ספציפיים שאתם רוצים שאני אעשה, אגיד לכם, מראות איפור מסוימים, יש לכם שאלות, תכתבו לי, אני מה זה בכיף, כאילו אני פה, אתם יודעות.
אז אני מאוד אשמח לשמוע מכם גם כן. תודה, אני מאחלת לכם יום מדהים ונשיקה. ביי.